שלום לכולם, אנחנו שמחים להיות פה בעוד ערב של מדע ותודעה, ואיתנו נמצאת היום שרה שרית הלפגוט, שתיתן לנו הרצאה מרתקת בנושא של יקומים מקבילים, משהו שהוא קיים במדע כתיאוריה, והיא בעצם חווה אותו במציאות. אז שרה שרית, בבקשה. שלום לכולם. אז הסיפור שלי מתחיל בגיל 1.5 שנים. אני מוצאת את עצמי תינוקת פעוטה יושבת על המיטה, היא יחפה, מחזיקה את הבובה שלי, ופתאום משום מקום נופלת עליי ההבנה שאני משהו אחר, שאני בגוף הזה עכשיו, הפעם, אבל פעם הייתי משהו אחר. ההבנה הזו הולכת איתי גם בילדות קדימה, ואני גדלה בבית שמאפשר את הדבר הזה ולא חוסם אותי. ועם הזמן אני מתחילה לראות עילות, אני מתחילה לראות כל מיני שדות אנרגטיים, מתחילה לקבל כל מיני מסרים, אבל אני ילדת טומבוי, מטפסת על עצים, משחקת בטבע, ופחות התייחסתי למה שאני רואה. יחד עם זאת גם השתמשתי במה שאני רואה. למשל, יכולתי לראות ילדים כשאנחנו משחקים מחבואים, ראיתי את הילדים מתחבאים מאחורי סלע כי ראיתי את העילה שלהם. אז השתמשתי במה שאני רואה, לא שידעתי מה אני רואה, אבל עם הזמן גם פיתחתי את היכולות, עד שבאיזשהו שלב קרה אירוע מכונן ביותר בילדות שלי. באיזשהו שלב בגיל 10, אנחנו משחקים בחוץ במסגרת הילדים בשכונה, וההורים שלנו בדרך כלל קוראים לנו לאכול ארוחת ערב. אתם יודעים, הילדים פעם היו משחקים מחוץ לטלפון, היו משחקים בגינה. אבל מה שקרה באותו רגע, בזמן שאני משחקת בכדור עם חברים, משהו בא אליי פתאום. קיבלתי איזושהי תובנה, איזשהו ויז'ן נוראי, איזשהו מסר שעומד לקרות משהו נוראי לחברים שלי. עכשיו, אני ילדה בת 10, מה אני עושה עם הדבר הזה? אני רואה את החברים, אני רואה מה עומד לקרות. אמרתי לחברים שהיו אמורים לצאת לטיול למחרת, אמרתי להם, אל תצאו לטיול. דיברתי עם ההורים שלי, דיברתי עם השכנים, למעשה הלכתי לכל מי שרק רצה להקשיב. אבל לא יכולתי לעשות יותר מזה. ההבנה הזו שאני לא יכולה לעשות יותר מזה, הגיעה אליי בשלב קצת יותר מאוחר, כי למחרת, לצערנו הרב, קרה אסון הבונים. וככה אני גדלה. אני בעצם גדלה עם דברים שאני רואה, דברים שאני יודעת ומקבלת, אבל אני לא ממש יודעת מה לעשות איתם. עם הזמן התחילו להגיע אליי שכנים, התחילו להגיע אליי כל מיני אנשים ממקומות רחוקים, לקבל ייעוץ ולשמוע מה אני אומרת, מה יהיה בעתיד שלהם, מה לעשות אם להתחתן עם ההוא, מה יהיה עם מצב חשבון הבנק, ואני ילדה בת 10, 11, 12, מה אני מבינה מהחיים שלי על הדברים הללו. יחד עם זאת, אנשים עדיין היו באים ושואלים אותי שאלות, והייתה איזושהי הבנה ברורה שכל פעם שמישהו שואל אותי שאלה כזאת, אני תמיד מקבלת כמה ורסיות. אף פעם לא מסלול אחד. תמיד קיבלתי כמה מסלולים, כמה יקומים מקבילים. ופה נכנס מסלול חדש לחיים שלי, ההבנה שבעצם אני רואה את האופציות מתממשות לי מול העיניים, וכל פעם מה שצריך לעשות זה בעצם לבחור את האופציה שמתאימה לנו. למדתי לשכלל את הטכניקה הזאת, וכל פעם שמישהו מגיע אליי, אני פשוט פורסת בפניו את הטוב, הרע והמכוער. אז אלה היקומים המקבילים שאני רואה, והם משרתים אותי כשאני באה לעזור למישהו, ועולם מופלא כשלעצמו, ואנחנו, איך אומרים, נלמד את העולם הזה ממש עוד כמה דקות כשאלון יתחיל לשאול את השאלות בעניין. אז אלון, שוט. וואו, תודה רבה, מדהים, כן? מדהים שכבר בגיל צעיר את מתמודדת עם הדברים האלה. דבר ראשון שאני רוצה להבין, לפחות במדע שמדברים על יקומים מקבילים, ואני חושב שהמושג הזה אצל אנשים, אז חושבים על בעצם איזשהו יקום אחר מקביל. אתם רואים ברקע שלי גלקסיה, אז נניח שיש יקום אחר, שיש שם גלקסיה אחרת, שבצורה מסוימת אין קשר בין היקומים, אבל אולי אפשר לקשר ביניהם בצורה מיוחדת, נניח עם חורי תולעת או לא משנה דברים כאלה, ואז מדברים בעצם על כמה יקומים שקיימים במקביל אחד אחרי השני. האם את מדברת על משהו
הוא רק על אפשרויות של התפתחות. אז היקומים המקבילים שאני מדברת עליהם, יש כמה גרסאות, זה הולך רוחבי וזה הולך לאגפים אחרים, ותכף אנחנו נדבר על זה. מה שאני רואה זה בעצם את הפוטנציאלים שמתממשים ברגע נתון, ולצורך השיחה או לצורך העניין, אין דבר כזה עבר, הווה ועתיד, יש רק הווה. כל האפשרויות הקיימות מתקיימות ברגע זה ביקומים מקבילים, כשלמעשה הכל קורה. אז אם אנחנו מדברים על סופר פוזיציה, אם אנחנו מדברים על פיזיקה, למעשה כל האפשרויות קיימות. אנחנו רק צריכים לבחור את האופציה שאנחנו רוצים. אז אם מישהו בא ושואל אותי, עם מי אני אתחתן, אני יכולה לראות את כל המסלולים, לא את הכל, כי בסופו של דבר יש אין סוף